ספיר מאזינה? טוב, אני כרגע כניסה לכיוון יער ירושלים. الو وينك؟ ايش علي؟ وينك يا حبيبي؟ انا هون وصلت. انت بالسيارة؟ انا بالسيارة. طيب انت على الطريق يعر يرושלים؟ بين الشجر. انا تشوف سيارتي، تعرف سيارتي. طيب هي اثنين. ביי. שים לב לבדיקה שלו, החיפוש שלו, כי זה מקור שבין גבול הפך הוא מקור על הגבול. גיוס מקור זה אומנות. אתה בעצם יושב עם בן אדם שלא מסמפת אותך ואת מי שאתה מייצג. ואתה צריך להפוך אותו על סביבה שלו. يا كابتن. بعده هنا شفتك. حط سيارتك جنب المخولات الزبالة وتنزل علي بالمشي. קשר אליי מקור שלי, אומר לי, תשמע ארז, אנחנו צריכים להיפגש דחוף. כשמקור אומר לך שצריך להיפגש דחוף, אתה מבין שיש פה משהו קצת בעייתי. לפעמים ידיעה אחת כזאת בטיימינג הנכון, יכולה להציל חיים. كيف حالك؟ اهلا. كيف انت ان شاء الله؟ حبيبي. مين؟ انا مع ايرز. شو بدك؟ تعال اعمل عليك تفتيش بس ليش؟ كالعادة. كالعادة انا حكيت معه. هلا مجبور اعمل عليك تفتيش بعدين نطلع كالسيارة. يلا. شو يعني بده يكون عليه متفجرات؟ نعمل شغلنا، افتح اجرك اذا سمحت. يلا تعال. وين الرقم؟ من قدام. كبار ليش هيك يعني؟ شو عملت يا كابتن ايرز؟ اسمع. لا فيش اسمع، انا بجي من عند الله من طيز النبي لهون، بالاخر يجي يفتشني. مش حلوه، عن جد مش حلوه، انا بفكرك انك بتأمن لي واشياء من هالشكل، ليش يعني هيك؟ يا ايرز انت ما بتأمن لي؟ أنا بأمن لك. وهيك تعاملوني تفتيش تلفون دخان، ليش؟ يمكن حطوا لك شيء بالسيارة، يمكن حطوا لك شيء بالتلفون، شيء بجيبتك بالليل وانت ما شوفته مظبوط؟ صاحبنا سلم عليه، سلم. كيف حالك؟ ما تزعل. لا ما بزعل. لا خلص. طيب لإيش بدك تحكي؟ انت بعدك ماسك السوية ولا بتعرف محمود؟ أنو؟ محمود ما غيره المشكلجي بايتي أبوه الحمساوي. ايوه اجى لعندي وقال لي بدنا نشتري سلاح، في عندي واحد منظفه بيجيب السلاح بيقدر يفوته ديرخ المخزون من دون ما الجيش بيشوفه ولا اشي، بيجيبه على عيساوية. وبدنا نعمل، بده يعمل عمل، مش انا، بده يعمل عملية بالشارع. هيك حكى لك بدي أسوي عملية؟ قال لي بزمانك كروب يعني. هذا كل القصة من امتى؟ امبارح. بقدرش اقول لك بدي وين، بعرفش وين، بس بالقدس. שוטר ירושלמי עובר חוויות ששוטר אחר לא עובר. הברומטר שלנו הוא שונה. לפעמים אני מקנא בחברים שלי במקומות אחרים. הם שוטרים כמו בכל מדינה אחרת בעולם.
כשאתה שוטר ירושלמי, אז אתה בשנייה אחת נמצא במזרח ירושלים, בעטור, בזריקות בקת"בים ואבנים, ופתאום אחרי דקה אתה הולך להפגנות של חרדים. אני לא חושב שעוד משטרה בעולם, שאתה רואה דבר כזה. הם יותר גרועים מהגרמנים! הם תורה אין שום דבר! פרעה לא הצליח עלינו, איך אתם תצליחו? פרעה לא הצליח! קח, תשמור. אירועים כאלה, אין מקום לרגשות. המטרה שלי היא אחת. קום. לגמור את האירוע כמה שיותר מהר. מעכשיו, מה שאני מבקש, לתכנן כוחות, רכבת נוסעת, עצורים, עליך, כבר תתכנן את הטיפול בהם, אוקיי? מודיעין לידי, אבל רק ליישר קו, רק חזק, פרשים רצים על הציבור. זה פאול דרכי, הרבה זמן לא ראית דבר כזה. עידן, מה העניינים? צריך שתברר לי לאן ההפגנה הולכת, אם יש עוד אוטובוסים ואנשים בדרך, אם אני צריך להקפיץ עוד כוחות כי אם כן, תגיד לי את זה עכשיו. בסופו של דבר, כמו בכל זירה, אתה חייב שיהיה לך מודיעין מדויק כדי לגמור את האירוע כמה שיותר מהר. הלו. אם זה לא דחוף, אני יכול לחזור אליך, אני בהפגנה. לא נראה לי שאני אספיק להגיע מאמין. יש פה בלגן עם החרדים, אני אתקים אותך ברגע שאני יודע מה קורה איתי. אני מצטער. אל תשאל איזה באסה. פספסתי את הסקירה של לימור. אתה יודע, היא תוכל להתעלב, היא תוכל עכשיו. בוא הייתי איתה בסקירת מערכות. היא בחודש החמישי. וכבר יצאה על הבטן ואני יודע שאני משלם מחיר. בגלל זה אי אפשר לחייב אותך להיות איש מודיעין. אם אין בך אש בוערת, אתה לא יכול להיות. יש פה בלגן אטומי, תכינו את היס"מ, יכול להיות שההפגנה תזלוג למקום אחר, שיהיו בכוננות. בואו קרוב, רגע, אני לא רוצה ליצור. כרגע יש הפגנה מאוד מאוד גדולה בכניסה לעיר, חרדים, כל הפלג הירושלמי יצא החוצה, רוב הכוחות מופנים לשם. אז להיות בהאזנה על הגל שם, לראות שאם צריכים סיוע בהפגנה, אנחנו נגיש. יש המון ידיעות על כוונות לבצע פיגוע, אם זה פחה, אם זה דקירה, אז חייבים להיות חדים, חייבים להיות בהאזנה, כל שנייה קריטית. יאללה, תעלו לאופנועים. המהות של הסם אופנועים זה להיות ערוך לכל תרחיש. ברגע שקורה משהו, תהיה ראשון. רשת ים קניה מתקבל אירוע של דקירה בכיכר ספרא, החשוד בין מיעוטים. כל הכוחות מתבקשים להתקדם למקום. יס"מ אופנוע מרכז, אופנוע כביש 1, לטוס למקום, אני מתקדם גם. מבחינתנו שיש דקירה, אתה קודם כל מטפל בו אירוע כמו פיגוע. אתה צריך לדעת לקחת את האופנוע ולעשות איתו קסמים. אתה לא חושב כביש, אתה חושב איך מגיעים הכי מהר. אתה מגיע לפה, תעלה על המדרכה, תרד למדרגות, יש שם גן. תחתוך את הגן באמצע, תרד למטה, תהיה שם ראשון. ישר לאדם ביד, תראה היד שלי, כולו דם, תראה היד שלי, שחררו אותי. תירגע ומהר, הבנת? לא רוצה להירגע. אתה תסתלם לכל המשטרות. מי אתה בכלל? ים יס"מ. הבחור אצלנו, הדוקר, תוציא מד"א, כבר ראיתי מישהו מדמם שם בזירה, אנחנו תכף מנסים להבין מה קרה פה. מה שלומך? אתה מכיר אותו? לא מכיר אותו. פתאום בא, אין משהו מלפני, אין משהו קודם. למה דקרת אותו? דקרת אותו בגלל קופסת סיגריות? אתה מכיר אותו? לא מכיר. כשאתה מתחיל להיכנס לפרטים הקטנים ואתה רואה את התגובות, משהו אומר לך שזה לא פיגוע. ככה לא מתנהג מחבל, וראינו מחבלים בחיים. עצרנו לא אחד ולא שתיים. עופר. שומע, נראה לי סכסוך על החנות, לדעתי זה לא פיגוע. דבר! לעלות מעט? אני שאתה צודק. יס"מ, פנו לו את הדרך. יאללה, מספיק, עבודה יפה, חברים, נחזור לאופנועים. אני גדלתי בקריית מנחם. כשאני הייתי ילד, קריית מנחם היה אזור לא טוב. חוויתי הרבה פשיעה והרבה בלגנים. היינו נוסעים באופנועים לפני שהיה לך רישיון, כי היינו חולים לדבר הזה. היינו סוג של בריונים כאלה. ואז יום אחד מישהו בא, נכנס בצעקות לבית ספר, יש מכות בחוץ.
פתאום הגיעו שתי אופנועים, לבושים בשחור, מסכות על הפנים, קיפלו אנשים, משהו מטורף, עמדנו ככה, המומים, אמרנו מה זה? ואיפה שמישהו סיפר שקוראים להם יס"מ אופנועים. מאז, כל יום המטרה זה לבוא לבית ספר, לצאת עם האופנוע, לחפש את היס"מ האופנועים האלה. כאילו לעמוד לאדם, לעבור, להריח את האקזוס שלהם רק ברמזור. וזה שינה לי את כל הקו מחשבה של להפסיק לעשות שטויות, כי אתה רוצה להיות כמוהם עם תיק פלילי, אתה לא תוכל להיות שם. אז אתה חייב להתחיל לשנות את האורח חיים שלך. ים 41, אנחנו אירוע תקיפת שוטרים בבית וגן. קדמי יס"מ למקום בבקשה. קיבלתי יס"מ ימיה מולכם, יש לנו אירוע של תקיפת שוטרים בבית וגן. ים, קיבלתי אופנועים בדרך. יס"מ מקרוב. זוז מפה, אני אומר לך. תגיד לי, מה אתה עושה? מי אתה דוחף? מי אתה דוחף? כל אירוע שהוא חריג, שהוא יוצא מפרופורציות, שהוא אירוע קשה, היס"מ אמור לבוא ככוח אגרוף לתת מכה לסיים את האירוע הזה. לא נותנים לו מקום. ילד קטן לא תוקף שוטרים. מה שכן, צריך לכבד את הקטע שוואלה הם חדורי מוטיבציה, הם לא רואים בעיניים. הם לא רואים בעיניים. תקשיב, הם כבר שעתיים לא זזים מפה. זהו. איפה אתה? איפה אתה גר? מודיעין עילית. מה אתה עושה עם הילדים בחופש? כי אני לא מוצא פתרון. בוא, תלמד עם הילדים, תביא אותם ללמוד איתנו. מה? צריכים ילדים יהודים שילמדו תורה. אתה יודע מה זה, לוחמים כאן בלומדי תורה. לגויים אין כזה דבר. אני לא נגדך. לא, אתה לא. אבל ברוך השם לנו יש מסירות נפש. יש מסירות נפש, אחי. יש מצוות לימוד התורה. נכון, יש גם מצווה כבוד אדם וחברו. התורה מלמד אותנו מתי? לא כשלוחמים נגד הקדוש ברוך הוא. מה שחשוב שתבין, שאני ואתה יודעים ואני אוהב אותך כמו שאתה אוהב אותי, זה מה שרציתי. אני אוהב אותך ואתה לא יודע מה זה תורה. גם אני אוהב אותך. עזוב אותך, נו. בוא תעזור לי, בוא תעזור לי. בוא תעזור לי. עידן, מה העניינים? תגיד לי, יש לנו איזה משהו חדש? מודיעין חדש? לא הבנתי. טוב אחי, תודה. תודה. בשעה 2:30, הם שולחים להם איזו הודעה כאותי, הם מודיעים להם שתחילו לפזר, 2:45 הם לא פה. 2:45 הם לא פה. כמה דקות אחרי שאני מקבל את המודיעין, אני רואה שאנשים מתחילים לעזוב את המקום. זה ממש כמו צבא מאורגן, המפקד נתן פקודה, ירדה לפקודים בשטח, אחרי כמה דקות, כולם מבצעים את זה כמו שצריך, רות הישר. זהו, הפגנה הסתיימה. נגמר. ספר, שעייפתי. קרטה, חינון קרטה. סף, מה קורה? מה העניינים, אחי? תקשיב, סיימתי עכשיו פגישה עם 036, נתן דיווח על כוונה של בחור מסעווה לפיגוע ירי. אני בדרך אליך, אני אעדכן אותך פרטים. מה אני בבי? מה נהיה? ברוך השם. נו מה, אמרת לי משהו לחוץ? כן, תקשיב. בחור משפחת רכש כבר אמל"ח, הוא הולך להוציא פיגוע. איפה, מתי, למה, אני לא יודע. יש לנו איזה הצלבה על הסיפור הזה? דיברתי עם מקור אחר. עכשיו, המקור הזה הוא קרוב למשפחה, הוא מכיר אותו, הוא מכיר את אח שלו. הוא שאל אותו על תחמושת, המקור אמר לו, אין בעיה, נבדוק, ואז עדכן אותי. אני מכיר אותו טוב, ממש טוב. אני מכיר אותו שהוא הנער, שהוא הילד קטן. זה מחבל בפוטנציה. אם תגיד לי שאין חשש למקור, נכנסים עכשיו. אנחנו יודעים שיש לו את המוטיבציה, עכשיו יש לו גם את היכולת, משם להגיע לבצע איזה פיגוע, המרחק הוא קצר. הבית שלו נמצא במרכז הכפר, מתחת למסגד. כן, אני יודע. אם זה מסגד 40, זה החנות שלך. כן, הבית שלו צריך להיות פה, זה הבית שלו צריך להיות, אם אני לא טועה. אנחנו תחת במקום נחות לאללה. אז אני ממליץ שאנחנו ניכנס לחיפוש שהוא לא בבית, שהוא בעבודה. דעתי, דבר שצריך להוציא עכשיו לפני הכל, זה התרת פחד. שאנשים יהיו קצת ערניים, בסדר, מקובל? סגור. יופי, על הכיפק. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה, אחי. أخوي كيف الصحة؟ ذكرني أنو طبقة ساكن زلمتنا هذا الثالثة ولا أربعة؟ يمين وشمال؟ אני רוצה לדעת בדיוק איזה דלת,
איזה צבע הדלת, איזה קומה, מי השכנים אצלו בבניין, אולי יכולים לסייע לו, להסליק את האמל"ח, להבריח את האמל"ח, להבריח אותו. طيب يعني آخر تابع. طيب אוקיי. אני לא אוהב לצאת עם סימני שאלה למבצע. אני אוהב שהחליפה תפורה מלמעלה למטה. יכול להביא לזה בשקית? תדע לך ששימחת אישה בהיריון. אתה נראה שהאישה בהיריון, אתה מאושר. בטח, אני מחכה לזה, אני כבר לחוץ. תודה רבה מוטי, תודה. ביי כפרה, ביי. לין? היי ממי. כועסת? על מה? על זה שלא הגעתי היום לסקירה. מאוכזבת. והנה, הבאתי לך פרחים. זה כפרה שלי. בואי, קום. נעזור לך? אני מכיר את לימור שעוד הייתה ילדה קטנה. אני התגרשתי, ולימור התגרשה, והיא לא תסכים. אבל היא התחילה איתי לגמרי. היא אמרה לי, תקשיב, אני יודעת מה אתה עובר, ומה קורה, והיא תרצה, ובשמחה וזה. היא אהבה מדהימה, האהבה הכי גדולה שלי. ואני עושה לחיים לא קלים. ביטלתי את הבדיקה. למה? כי היה חשוב לי שתהיה איתי. אז טוב שבאתי עם פרחים. ידעתי שתקצי. האמת שהייתי בטוח ש... יותר מאוכזבת מאשר כועסת. זה משפט קשה. האמת שבאמת התאמצתי, אבל לא יצא לי. ממש, מה זה בלגן אטומי. זה יהיה בשבוע הבא, ואני מקווה ש... שרון, מה העניינים? בסדר, מה המצב? יש ליד הבית של המחבל מג'בל מוקבר, משהו כמו התארגנות. אני רוצה להכניס שם את החבר'ה ככה, אתה יודע, שיהיו ככה צפופים, בסדר? בסדר. טוב, אחרונה, ביי מותק, תודה. ביי. יש לנו איזה פעילות ימ"ס היום. מה נראית לי מדוקת? מה קרה? לא הגעת לסקירה היום. ואו-טו-טו החיים שלנו הולכים להשתנות. בסדר. זה לא משהו שאנחנו לא מכירים, כאילו, גם להרגל כן, אבל לא צריך על כל בקת"ב לצאת מהבית. בסדר, קודם כל זה נכון. כי זה כל היום. קודם כל זה נכון מה שאת אומרת, אבל תלוי. אני לא קובע את הרף של הלהבות שם בגזרה. אם פתאום מתחיל להיות בלגן, אז אני צריך להיות שם. אי אפשר להפעיל את האנשים לשלט רחוק מהבית. אבל אני מצפה שתגיע יותר מוקדם הביתה, לשלוח אותם במקום שגם אתה תלך. קודם כל אני שולח אותם. זה דברים שלא קורים היום, אסף, אתה יודע טוב מאוד. זה נכון, אבל זה גם, קודם כל זה עניין של אחריות, זה לא מקום שאני לא סומך עליהם. ודבר שלישי, אני אוהב להיות מעורב בכל דבר. זאת הבעיה. היעד שלנו זה בחור בן 22, חבר בחזית העממית, ישב מספר פעמים בבתי סוהר. לפי המודיעין, חשוב לתכנן להוציא פיגוע. המטרה שלנו היום זה להיכנס אליו הביתה ולעשות חיפוש של אמל"ח שהוא מחזיק בבית שלו. אני מקווה מאוד שהוא לא נמצא בבית, ככה יהיה לנו יותר פשוט, גם מבחינת העלמת ראיות, מבחינת זריקה מהחלונות, מבחינת כל מיני דברים כאלה. יש צוות שלנו שמתעד את כל האירוע על מנת לתת לנו גם בתצפית זריקות אבנים שמוכוונות עלינו, ואז בהמשך ארז יסגור איתם את המעגל. חשוב מאוד שהצוות הזה ייתן לנו גם התראה אם מכין לנו גם איזה מערב. אנחנו לא נבקש את הקרב, אבל אם יביאו את זה עלינו, אנחנו נדע לטפל בזה. חבר'ה, בהצלחה. יאללה. ככל שנתעכב בחיפוש בפנים, יש יותר סיכוי שיתפתח חפסת בחוץ. התפקיד שלך זה להפריע להם להתארגן. יש את התצפית, הם לא יכולים לכסות כל פינה, בלעדייך הם אבודים. כל הכוח מסתמך עלייך בעצם. כשאנחנו עולים עם הבלשים לכיוון הדירה, תעלי יחד איתנו. כי אם פתאום אין לנו שם חרקש בתוך הבית, יראו כלב סיור, ומוריד להם את האבו נפחה. זה חשוב מאוד. שהחבר'ה שלך יתפסו טיפה מרחק מהכלבה שלי, כי אם הם יתקרבו, הם יחטפו. בהצלחה. יאללה, זזנו. יאללה, שלם שלוש על הרכבים, מבחינתי שיש תנועה. תראו מניעה מהכפר הזה, נשבע לך מטורף. צריך שהייתי פה רכז, חצי מהבתים האלה לא היו. זה חדש זה. הייתי חי על הכפר עיסאווי. אני מאוד מאוד מתגעגע לתקופה שהייתי רכז. זו תקופה הכי יפה שהייתה לי במשטרה. כמו אף פעם אתה לא שוכח את החברה הראשונה שלך, את הבחורה הראשונה שיצאת איתה, ככה זה עיסאווי בשבילי. לגמרי, זו האהבה הראשונה שלי הייתה. הבחור, הכפר הראשון שקיבלתי עליו בעלות. התגעגעתי לאללה.
אתה מוכן עכשיו בדקה לחזור להיות רכז? בוא בבקשה. בטח בוא בבקשה. אני אזדכה עליו בשמחה. תודה רבה. אסף, קשה לו לשחרר את דמות הרכז. זה זורם לו בדם. היום אתה פה הבוס. סומך עליך. עיסאוויה הוא כפר שלא דומה לאף כפר אחר בירושלים. הוא כפר מאוד מאוד לאומני, כפר שלא מוכן לקבל אותנו כמשטרה בשום דרך. יש בו אש בוערת, יש בו איזה כור שהוא לא נכבה. אנחנו קוראים לזה מיתוס עיסאוויה. עצור, ירד. افتح الباب شرطة. السلام عليكم. مين ساكن هون؟ من ولادك مين ساكن معك؟ ولادي كلهم. كلهم ساكنين بنفس البيت؟ انا ولدين واحمد من الشغل. الكلب بيفتش البيت وبعدين احنا نفتش البيت المباحثات. فهمت؟ ماشي. תתחיל פה. מי זה? אתה איתנו מסתכל? יש קוראן, אוכל, משהו שאתה רוצה להוציא? הכל בסדר? יופי, יש משהו שלא צריך להיות? אני אבדוק, אתה בסדר? כן. אני קצת בחוץ, בסדר? بدك تلعب؟ مين أحسن برتغال أو سفراد؟ ميسي رونالدو ولا أحسن شيء أرجنتينا؟ ميسي أحسن شيء بالعالم ميسي يحيى ميسي ولا ليش؟ عيب נשמה, עיב. עיב. מצד אחד אני מאוד מתחבר אליהם, אני צוחק איתם. אני מכיר את הנפשות הפועלות, אני מכיר לפעמים גם את הרכילות בתוך הכפר. ממש רכילות מתחתן עם מי ילדה, מי בגד ממי, ברמות האלה. אבל שצריך, אני לובש את הכובע של הרכז מודיעין שעושה את המעצרים, שמכניס את האנשים לכלא. אני אסאו זם בידי. פעם ראית אותי בלי חיוך? מה אתם עושים? אני לא באתי לקחת ילדים אחים. אני בחוץ. טוב נשמה, אתה עוצר פה את התנועה. לא משמור. איך ישחק? איך ישחק? אני פה, באתי. מה? הכלב התחיל להשתגע בחדר הזה. קדימה. בוא אליי. קדימה. הנה הוא מסיים. בינגו, חבר'ה. ארז, יש פה תפיסה. בוא אליי. מצאנו כדורים. לשמור את א' כל מה שצריך, לא לגעת בכלום. מה זה? שוها. מין סכנו? بس يعني معناته بصندوق الهواء هذا إله؟ يعني طيب بصدق اوكي مين نايمون بالله انت والحزانه إلك صح؟ هذا كل الحزانه إلك مش كلها إلا ولا أخوه عمي انا سالته سؤال بسيط لمين هذا الحزانه؟ حكى لي كل الحزانه إلك صح؟ انت نايم بالغرفه أنا نايم بالغرفه انت نايم صح مش مشكله يابا عشان كده عشان بعصور תהפכו את הבית. אין מצב שאנחנו רוצים פה בלי הנשק. ההשתאות שלנו פה היא לא טובה. התחילו אבנים? קבל 3 אבנים לעברנו. איפה התחילו הזריקות? מאחורי הצריף, הילדים שם. יאבא! חוד אל וולד. תכניס את הילדים לשמה. זורקים שם אבנים, תכניס את הפנימה. לא נורמלי, ילדים קטנים. كون بالنص الحارة. יאללה. בכל כניסה לעיסאוויה אתה צריך בעצם להיות מוכן להכל. עיסאוויה זה כפר, איפה שלא תיגע, תמצא. في شباب بالمقبرة؟ كم شباب؟ 5? طيب. ילב, קבל, דרכת אבנים מגיעה מכיוון הבית קברות. מישהו מזהה את החשודים בבית קברות? דרור קבל, אנחנו נכנסים לתוך החניון משאיות. דרור צ'יר, אנחנו מזהים אתכם. תמתינו שם כמה דקות, לראות אם יש התקדמויות. כיוון דהרה, לא? להיות האישה היחידה בבילוש זה לא דבר קל. הנה, הוא פנה ימינה. אני גם צעירה יחסית בצוות, אני צריכה יותר להוכיח את עצמי מכל אחד אחר. הופה. כאילו, אבל מצד שני. מצד אחד אני מאוד עדינה, נשית, ומצד שני, אני לא מפחדת ללכלך את העיניים.
פיזרנו אותם. עבודה יפה, כל הכבוד. כלום? לא מצאתי כלום, רק את התחמושת. את הנשק לא תפסנו, אנחנו עדיין במרדף אחריו. לא הורדתי את הרגל מהגז, ואנחנו בסוף נביא אותו. קסדה על הראש. אני רוצה לצאת בשנייה אחת. בואו נעשה פה 2 טורים כבר, יאללה חבר'ה, להסתדר. חבר'ה, תפסו מרחק אחד מהשני, רק יאללה. אז אתה צמוד אליי? איך שהשכונה רואה שאנחנו מובילים את העצור הזו, אנחנו מיד מתחילים לקבל מטח של אבנים, זיקוקים, מכל הבליים. טוב, איזה סלעים? יש להם סלעים בידיים, תיזהרו. איזה חולצה יש לו? חולצה שחורה. חבר'ה, יש לנו עכשיו בצד שמאל, יש פה ירידה מהמסגד, תיזהרו. מי שהיה לו את האומץ לזרוק עליי אבנים במהלך חיפוש, יומיים לאחר מכן, אחרי שארז יושב במקורות ומזהים את האנשים, מזהים את הבתים, אנחנו מביאים אותם. יש מופללים? כן, יש כמה. יופי, עבודה טובה. יופי, ברוך השם. אז למתי דחית את זה? יופי, על הכיפק, זה מסתדר. תודה, ממי, תודה רבה, וסליחה על הבלגן. היה לנו סקירה. אתה רואה? כן, ולא יכולתי. אם הייתי מפספס את זה, מפה אני חוזר הביתה עם השכפ"ץ והקסדה. הייתה גומרת אותי. שכפ"ץ, קסדה, בגדים של החבלן, הייתי נכנס הביתה. הגיע הזמן שמישהו יגמור אותך. לא תגמור אותי כל כך מהר. אם עיסאווי לא גמרו אותי, לא תגמור אותי. כן. שומעת? עשינו מעצר בעיסאוויה של אח של חשוד בפחה, והגיע מידע שרוצים לפגוע בי. קבלה החלטה שממתקנים לי את הבית במצלמות. 3 פעמים ביום מגיעה ניידת הביתה. מדי פעם גם ידפקו בדלת, כאילו. שוטרים, מה נשמע, מה קורה, ישאלו כל מיני דברים. אין סיבה ליותר מדי לחץ, אני לא מאמין שזה יימשך כל כך הרבה זמן. תיק יטופל בימ"ר. שנייה, מאמי. מאמי, זה מפחיד. לא מספיק אתה כל הזמן בפעילויות כאלה, נמצא בשטח, אני לא יודעת מה קורה איתך. לא יכול לשבת בבית, זה ברור לך, כן? הכל רגיל, השגרת חיים לא הולך להיפגע פה. מפחיד אותי. אני גם מפחדת עליך וגם מפחדת עליהם. חוזרים הביתה, אחרי בית ספר. אני לא נמצאת כאן איתם ישר, גם אתה לא. אתה בכלל לא נמצא כאן רוב היום. מה נגיד להם? לא צריך להיכנס לזה יותר מדי, שלא ייכנסו לפרנויות. שואל את זה איך שזה. בסדר? זהו. המקצוע הזה בא איתך הביתה. אתה כל הזמן דרוך. כל הזמן צריך להסתכל מסביב. למה אתה הולך? לעבודה. למה לעבודה? בשביל לעבוד. נכון? צריך לעבוד? שיקה. עם כמה שהמודיעין סביבי, לא באמת אני יודע מה יודעים עליי, אם יודעים איפה אני גר, לא יודעים. ביי. ביי לדודס. יהיה פחות מסוכן שאני בעבודה, כי יש תמיד איתי מאבטח, אבל המשפחה בבית לבד, זו תחושה לא נעימה. ספיר מאזינה? טוב, אני כרגע כניסה מאוגוסטה לכיוון הטור. אני מתחיל ציר הראשי, 3 נקודות. אחרי המעצר שעשינו בעיסאוויה, החשוד ירד למחתרת. אנחנו חייבים לעצור אותו כמה שיותר מהר, אבל המקור שהביא לי את הידיעה הראשונית לא יכול לקדם אותי יותר. יש פה בחור שאני מאוד מאוד רוצה להביא אותו לכוחותינו.
יש סיכוי מאוד מאוד גבוה שהוא יודע כמה דברים על... יש מצב שהוא יודע איפה הוא מחביא גם את הנשק שלו. הוא בעצם המטרה. זה לא פעם ראשונה שאני מגיע אליו. יש מקורות שלא אוהבים להרגיש שהם מקורות. אבל אם הוא לא רוצה להרגיש מקור, אני לא נותן לו להרגיש מקור. אני אתן לו להרגיש מוכתר של הכפר. בסופו של דבר, יש לי את המטרה שלי. חכה איתם פה רגע. מה חדש? איך העבודה? מה זה עשו? טוב, תשמע, אני באתי, לא בשבילי, בשבילך. אתה מכיר אותי, אני עובד מתחת לרצפה. אני לא עושה הרבה ג'חה. אני יודע מה אתה עושה, עם מי אתה הולך, האמן לי, הכל אני יודע, ואני יודע שאתה עכשיו רגוע. אבל לפני שיבואו אליך כל מיני אנשים שיכולים לגמור לך את העסק, ואתה יודע שאפשר לעשות את זה. מישהו רוצה לעשות לי בעיות, אני לא רוצה אף אחד שירוס את הפרנסה שלי. ברור. מישהו רוצה לגע לי בפרנסה. אני כבר אומר לך שמנסים לגעת לך בפרנסה. גיוס זה סוג של פסיכולוגיה. העדיפות היא שיגיע לך בן אדם שהוא בסוג של מצוקה. אני רוצה שאתה תבוא אליי למשרד, אני אסביר לך מה הבעיה, ואז אנחנו נראה איך אנחנו מגיעים למצב שהבעיה הזאת לא תיפול על הראש שלך. עושים לך איזה כובע על הראש שלא תקבל מכה. תגיד, יש משהו, 1, 2, 3, אני אגיד לך 1, 2, 3. סגור. בגלל זה באתי אליך. עכשיו תתגעגעת. גם. ביי מוטי. הייתה פגישה טובה שם, היה בינינו כמה הבנות. אני מקווה שהוא יביא את הדיווח בזמן הנכון ובדיוק הנכון. מה קורה, שירו? מה המצב? מאיפה באת? הבאתי לך אוכל. מה זה? אורז, קציצות, פרי, צ'יפס. בוא נחשב כיף. יאללה, בואי. מאיפה באת? מהעבודה? כן, אבל אני עכשיו עונת ממשיכה. מה? מעצרים? איפה? נעשה למוד. טל הוא חבר שלי כבר 5.5 שנים. אנחנו עברנו המון דברים ביחד, את הגיוס למשטרה. אנחנו מגיל 16 ביחד. והוא החבר הכי טוב שלי. מה, אז מתי תסיים את העבודה? אלוהים יודע. מתי יש לי שעה? זאת אשתך? בעתיד, בעזרת השם. עוד מעט. תהיי בריאה, תודה רבה. קיצור, מתי אתה מסיים? אני אמור לסיים בשעה 5, 5:30, ככה 6. מחר עובד לילה. מה, אז מחר גם אני לא אראה אותך? מה אני אעשה? הרבה אנחנו עושים את העבודה לפני החיים האישיים. בעצם זה שבחרנו במקצוע הזה, ובמיוחד בשטח, את שמה את העבודה לפני החיים האישיים. היינו ביום רביעי בעיסאוויה. ירדנו למטה, נכון, איפה המסגד 40? נו, איפה בדבורת, נכון? שם קיבלנו מטח אבנים. כשיש לך בן זוג מאותו מקצוע, את יכולה לספר לו את כל מה שעבר לך, והוא באמת יבין את זה. אם היה לי עכשיו איזה בן זוג רואה חשבון, לא יודעת מה, הוא לא יבין. אתה רואה רק בניינים, פתאום מגיע לך אבן, אתה לא רואה אפילו מאיפה, בכתב, זיקוק עבר לי ככה. באמת? הייתי בפוד ועם קסדה והכל, נכון? כן, ברור. מדהים אגב אפילו. יותר מזה. זה לא שפוי שאנחנו נהנים מזה. זוגות מסוימים מדברים על איך עבר היום בעבודה, במשרד, נגמר לו הדפים. אנחנו אצלנו בבית נטו מעצרים, חיפוש, מזרח העיר בכתב עם אבנים. לא מפחדת? לא, יש לי את הקסדה, יש את האפוד. וואלה, אני מפחד עלייך, אז תשמרי על עצמך. אני עליך, אבל ועם כל הכבוד לזה שאת רוצה להוביל וזה, אבל עדיין אתה אפרוח שלי. תינוק, אל תדאג. יש לו את הדאגה מצד אחד, אבל הוא יודע שאני גם יודעת לשמור על עצמי ושזה המקום שלי. עוד התנאים? כן. דרור דיבר איתי, הוא רוצה להוציא אותי לקצונה. אני אשמח שתתקדמי, אבל אני לא רוצה שזה יהיה על חשבון המשפחה. אני גם רוצה להתקדם וגם אני רוצה לפתח את הקריירה שלי. אנחנו לא היחידים של זוג, שקצינים במשטרה או אפילו בלדות. אנחנו לא היחידים. היו כאלה ויהיו עוד כאלה. אני יודעת שבתפקיד אחר אני ארגיש פחות סיפוק ואת מה שאני מרגישה עכשיו. מה אני אגיד לך? אני מאוד רוצה שתתפתחי בקריירה וכן תצמחי וכן הכל. אבל ביחד, אני גם רוצה לחוות את החוויות האחרות. חוויות של משפחה, בעזרת השם שנתחתן. זה כבר תלוי בך, כדי שנתחתן, אני... זה גם יעבור, תראה. ברור. אני
מחכה לטבעת האמת. יש לי אותה פה, צריך להעביר אותה לכאן, מתישהו, טל. איזה יפה קורה. מה, באמת כיף. לא מנח, שימחת אותי שבאת. כן? ברור שאני רואה. בואי, תרים תוחם שלי. יאללה. תודה רבה שבאת. אוהב אותך דקה. גם אני, אנשים. תסליחי. ביי, נראה אותך בערב, אולי, מתי שאני אסתיים. ביי לפה. ביי. ביי, תודה. وقفي حج ممنوع حرام وقفي وقفي الشرطة وقفي لسه بطوخك حج حرام حرام وقفي شرطة وقفي وقفي لسه بطوخك وقفي יש לי שתי חשודה פה. היה לו מעצר חשוד גם מילת עליו הרגליים. 43, מה הדיווח? אישה חשודה, לבושה כל השחור, הולכת עליו לעצור. התקדמנו אותה כמה מאות מטרים והיא לא עצרה. יש חשוד ששלום מכאן. כל הלבושה בשחור לתאי דחוף, חבל דחוף. תזמיני חבלן לגשר עוזי נרקיס. אתה תקפיץ לי מד"א. תקפיצו לי יס"מ לגשר עוזי נרקיס. יס"מ כאן ים, סתם ים. קיבלנו דיווח על אישה חשודה בפח, אנחנו צריכים כוח למקום. ים, קיבלתי אופנועים, אני בדרך, האופנוע של כביש 1 והאופנוע של הצפון לצמצם איתי לשם. אף אחד לא צריך. כולם לקחת רבים, לשמור, לשמור טווח ביטחון. רפת אחד, אני חייב דיווח. יש 3 צוותים של יס"מ במקום, בזירה, קלעים מרחוק. עד כאן? בחורה שהגיעה לכיוון הצוות, לא נהנתה לקריאות השוטרים, בוצע מאוד מעצר חשוב. מבחינתנו כרגע הבחורה פצועה, היא מגיעה במסגור כדורים, אנחנו עם קלעים של יס"מ כרגע על הבחורה, היא במידה ותנסה לעשות איזושהי תנועה חריגה, משהו שהוא לא טבעי. אישה שירדה מהרכבת, מכוסה לגמרי, ביקשו ממנה לעצור, היא לא עצרה. ירו באוויר, והמשיכה להתקדם למרות הירי באוויר. עכשיו, אם זה חגורת נפץ, היא רוצה להתקרב, ללחוץ, והיא מפזרת את כולם. קורצקי, אתה מבין שזה דוץ, נכון? צריך להזיז את השוטרים שם. קולט שמהצד השני יש עדיין אנשים שעוברים. יש קלעים ששוכבים שם עם נשק לפה. כל השוטרים שלך בתוך הטווח. לנקות לנו את הטווח של הקלעים, שאם הקלעים יצטרכו להוציא כדור, לא יהיה מישהו בטווח למעט השתי ניידות האלה. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו ריבים איתם. אין ריבים איתם, אחי, עוטפים אותם, יש פה סכנה, אתה יכול לעדוף, לא צריך לריב עם אף אחד. אנחנו לא רבים עם אף אחד, אנחנו מחליטים החלטה ומבצעים. קיבלתי בסדר. לא לרוץ, בלי דרמות, אחי, לא לרוץ, לכו לשמה. מד"א, לאן? לכו אחורה, אל תהיו פה, אל תהיו פה. לא, אתה לא מחליט, אני מחליט, אל תהיו פה. אז יאללה, אז לכו אחורה. אני יודע שאתה איתנו, אתה מפריע, אל תעמדו פה. שוכבת פה על הכביש. מבחינתנו יש עליה מטען, צריך ללכת עם החבלן, עם הכלים שלו, ופשוט פיזית להגיע לחשודה. יש 2 קלעים שם, המכוונים, ואני מתקדם איתך. אתה מתקדם איתי? כן. החבלן מתחיל לעבוד, אנחנו מתקדמים איתו, מאבטחים אותו למקרה ויהיה תגובה, קורצקי עד כאן. אסור לך לחשוב. זאת אומרת, אתה יודע שאתה צריך לשלוח עכשיו לפחות 2 אנשים לשבת על החגורת נפץ הזאת. אתה מגיע אליי, לא עם הפנים אליי מאפשר. אוקיי, יש לך נשק עליה? כמובן עם נשק עליה. היגיון בריא אומר, אני הולך למקום שתכף יכול להתפוצץ לי. זאת אומרת, גם יכול להיות שזה הפעלה מרחוק. בן אדם מתקשר לשם ומתפוצץ, היא לא צריכה להפעיל. קורצקי, אני והחבלן מתקדמים לנקודה, שימו לב לגבי הנשקים שלכם, שאנחנו מגיעים, תורידו אותם. אין זמן אין זמן. החלטות. בוא איתי. אתה כזה עוצר, אלוהים, תהיה איתי שנייה, ואתה מתחיל להתקדם. פבריס, אנשים מתקרבים, לא לתת להם להתקרב. קח את הצוות, תרחיק את כולם אחורה. אם המטען נפל מרחוק, כולנו באוויר. אתה מנתק את הסביבה, אתה לא שומע, אתה עם היד על ההדק, יש לך כדור בקנה, אתה רק צריך לעשות את התנועה של החצי סנטימטר הזה שהכדור משתחרר. קורצקי, להוריד קנים. אתה רואה מישהי מדממת והיא נפוחה בבטן, אתה אומר, בוא'נה, יש פה חגורה. היא שמה יד מתחת לחולצה. בסדר. כל עוד אתה לא בטוח בעצמך שיש שם חגורת נפץ,
אני לא יכול לקחת על עצמי נטילה של חיי אדם, כאילו שאתה לא בטוח ב1,000,000% שהוא צריך למות. תקרא לבן אדם עוד אחד. אורל, תגיע אליי. אני כרגע עם החבלן על הבחורה, מסייעים לו 2 שנמצאים איתו. תפוס לה את היד. אתה תופס את היד? אתה תופס לה את היד? תופסים את הידיים שהיא לא תנסה להפעיל ומתחילים לעבוד על המדווה גוף, על הבגדים, לגזור, לבדוק, או אחד מאבטח כמובן שאם יתגלה חגורה והיא תנסה להפעיל אותו. אתה יורה. אתה יורה מטווח 0 ואתה יורה בשביל להרוג. אתה לא, אין פה מה לחשוב בכלל. תכסו אותה, תכסה אותה לגמרי. יש משהו או אין משהו? אין שום דבר? כשמתחילים לחתוך את הבגדים בשביל לנקות את החשד, אתה מבין שלא היה חגורת נפץ. תכניס את הטיפולים עד לפה, שאנשים לא ייכנסו. השינוי הזה שמלחימה לסיוע הוא באלפית השנייה, זאת אומרת, אתה לפני רגע היית יכול לראות בה ופתאום אתה עכשיו כאילו אתה אמור לתת לה את כל מה שהיא צריכה בשביל לעזור לה. מה העניינים, בבי? מה קורה? אלחמדוללה. תקשיב רגע, צריך שתקפיץ לי להריץ את הימ"ס. המקור התקשר, הוא נותן אינדיקציה לנשק משועפאט. הוא יודע בדיוק איפה זה נמצא? הוא יודע בדיוק, כן, מה בעין. אם נקפיץ את כולם שלא יהיו לי פדיחות, אחי, בסדר? הוא בינתיים שם. טוב, מעולה, יופי, יופי. הלו. עודד, מה העניינים? מה קורה, עובד? 5 דקות אני אצלך, הימ"ס איתך? כן. הכלבנים איתך? כן. על פי אינדיקציה של ארז, הבחור עם האמל"ח עכשיו איתו. אנחנו נעשה את זה כמה שיותר מהר כדי לתפוס אותו. ברור. אינשאללה, הפעם נביא את האמל"ח. מרחק בין עיסאוויה למ"פ שועפאט קו אווירי, וזאת ה-200 מטר, אבל מ"פ שועפאט זה ליגה אחרת לגמרי. טוב, חברים, יאללה. אם לעיסאוויה נכנס 10 שוטרים, כנס למ"פ זה 30 יס"מניקים, קשוחים, שכפ"צים קרמיים, קסדות, מדים של צה"ל. יאללה, בוא. היו כבר פעילות שנכנסו למחנה פליטים שועפאט, ויצאו שם שוטרים פצועים לפני חודשיים. שוטרת קיבלה בקבוק תבערה על הקסדה שלה, כולה נדלקה. נדיר שנכנסים שם כוחות משטרה, ולא חוצים שם בקבוקי תבערה ואבנים. הנה פה. חברים, כנסו מאחרי הדלתות פה שם. לדעתי זאת הדלת. חבר'ה, אני רוצה פריצה שקטה כמה שאפשר. יכול להיות שהבן אדם חמוש בתוך הבית. החשוד שלנו זה איש מאוד מסוכן. אתה לא יודע מה מחכה לך אחרי שתפרוץ את הדלת. בינגו על 2. קיבלתי, עבודה יפה. יאללה חברים, בואו. איפה הבחור? שימו קום כל נעליים אחרי שלא ילך יחף. عارف مين أنا؟ أنا كابتن عدي، سمعت اسمي صح؟ في شيء ممنوع هون؟ احكي هلا، احكي هلا. والله ما في ولا شيء. وحكوا لي في هذا عندك مشكلة صح؟ والله أنا أتجمد نفسي. والله عنده مشكلة وفيش عنده مشكلة؟ ليش ما ليه؟ أنت مش ولد متحسب رأيك ليش؟ يا مشاكل. أي مشاكل؟ شنو مشاكل؟ مشاكل اليهود اللي مسوي لنا إياها. يهودي؟ العرب واليهود. قول لي يابا قبل ما نكسر المكان في شيء ضد القانون بالمكان؟ والله ما في. ها؟ والله. أكيد؟ والله. אני הולך להפוך את כל המקום. אתה רוצה לעשות לי חיים קלים? أنا هون. نعرف. בוא נחפש פה את האמל"ח. כאן, של סטיקה. דדי, יש לנו איזה מיקוד, משהו? יש פה הרבה ג'נקים. כן. אתה צריך פנס? לא, וואלה, לא הזדקנתי. אתה רואה שם משהו?
יש פה קורה עכביש מ-67. פעם שעבר מצאנו רק את הכדורים. אין מצב שאנחנו יוצאים פה בלי הנשק. אין מצב. תהפכו את הבית. אין מצב. עודד, יש לנו פה בינגו. יש? עבודה יפה. איפה העצור? יאללה, תביאו אותו, יאללה. תביע בעין את המחבוז, אלוסה, תסלח. יאללה, יצאנו? כולם החוצה. כשאתה בפנים, תכלס אתה מתרכז בעבודה, אתה לא חושב על זה יותר מדי. אבל בואנה, מי יודע כמה חיים יצאנו היום? انت بتعرف ليش انت معنا؟ يا عمي اسمع تضحك ما تضحك انا بحكي لك اسمع طلع علي تغبى لك على حريق انا بحكي انت تسكر فمك طيب؟ انا بحكي لك ايش انت متهم طيب؟ انت هذا التهمه مشان هيك انت معتقل فهمت علي او مش فهمت؟ فهمت حبيبي انا ما سالتك او لا ארז, בסדר, טוב, הבחור אצלנו ביד, נשמה. עבודה יפה, אחי. כל הכבוד על האינדיקציה. פגז, אחי. כל הכבוד. הגיע הזמן. טוב שהתעוררת. כל הכבוד. לוצ'ה, מה קורה חיים? רגיל. צ'וצ'ה! בעבודה כמו שלנו אנחנו לא יודעים מה ילידים. אני יכול מחר להיפצע, אני יכול מחר לצאת מהבית וגם לא לחזור. חיים של אבא שלי. ברגע שהדלת נפתחת, גם אם באת מיום של קרבות, אתה חייב לעשות קאט כי נגמר. נפתח במה שהותר היום לפרסום, סוכל פיגוע טרור בירושלים, בזכות מעצר של חשוד בתכנון המעשים. עד כמה זה באמת היה קרוב לפיגוע של ממש? צריך לומר שמשטרת ישראל עצרו את ההתארגנות הזאת. אם מישהו מסתכל מהצד, הוא יכול לחשוב בטעות שהחיים פה כאילו נורמליים לחלוטין. אף אחד לא קם בבוקר וחושב על זה שמנהל פה סכנת מוות. בטח שאני מתרגש, מה? לא ראיתי אותו כמשוי הבוטן. את יודעת, זו פעם ראשונה שאני לא ראיתי משום סקירה. הגיע הזמן. העבודה לוקחת ממני המון. אין רגע שאני מוריד מעצמי. קוטר הראש, מתאים לשבוע, וקודם תקליף. רואים את הפנים שלו. יש רגעים בחיים שהם הגיע לחזור. את הרגע הזה אני אעשה הכל כדי שאני אהיה בו. אני אהיה בו על מלא, אני לא אהיה מוכן לוותר עליו.